הביטחוני הקשה והמתוח, כמו שאת יכולה לתאר לעצמך דין, כן. גורם להרבה אנשים להחליט, השבוע לא נטייל, בטח לא נשלח את הילדים לטיולים. ובוודאי, כאשר אתה נמצא בכפר עציון, נכון ירון רוזנטל? כן, יש הרבה ביטולים, אבל מצד שני יש גם הרבה אנשים שמגיעים. מנהל בית ספר שדה כפר עציון, רק נציג אותך, את תפקידך. כמה ביטולים, באיזה נפח ירדתם בהיקף הפעילות? בערך ב-25% בשבוע. מדברים על ירידות בפדיון של משהו כמו 100,000 שקל כל שבוע, 400,000 שקל בחודש. וזה באמת קשה. המצב בבחינת תיירות בירושלים, אגב, הרבה יותר גרוע מאצלנו. אנחנו יחסית במקום טוב, בכל מיני סיבות. אבל לעומת הדברים הגדולים, אז זה הופכת להיות שאלה שולית. כמה התיירנים נפגעים, אבל מבחינתנו זה גם כמובן שאלה יומיומית. מי המבטלים בעיקר? כל הסקטורים, אגב. זאת אומרת, בעבר, וזה, אני אומר את זה קצת בצער, בתי ספר מיהודה ושומרון לא היו מבטלים טיולים, אבל היום גם בתי ספר מיהודה ושומרון מבטלים טיולים. גם מיהודה ושומרון מבטלים. כן. מי, מאיזה אזורים? יהודה ושומרון זה אזור גדול הרי. אני לא רוצה לנקוב באזורים, כי אתה יודע, אנחנו לא מסגירים דברים שלים על הלקוחות שלנו, אבל אזור כללי. לחבס את הכביסה המלוכלכת ברדיו. לא, למרות שבואו רגע נהיה כנים, אי אפשר לשפוט פה אף אחד במצב הזה, ואי אפשר להתמודד ולנתח ולבקר חרדות של אנשים, זה לגיטימי. אז אני לא כל כך מסכים איתך, אני חושב שמתקפת הטרור, כי אני חושב שמתקפת הטרור הזאת, באופן פרקטי זה לא תקופה מסוכנת, זאת אומרת, זה לא באמת כמו 2002 שנהרגו פה כל שבוע עשרות או מאות אנשים. לך תספר את זה למי שנפגעים. ולמי שנקראים לסירות הנוראיות. נכון, אבל אתה יודע שאנחנו בחיים מנהלים סיכונים, וכולנו נוסעים, או לפחות חלקנו נוסעים לחופש בחוץ, ואנחנו נוסעים גם למקומות שהם יותר מסוכנים בישראל די היום. לא, אבל היא אומרת, אם אני מנסה להבין את מה שעדי אומרת, אנשים פשוט פוחדים, לא מחרימים, לא כלום, פשוט אומרים לילדים, היום לא, או למורה, או לזה שנוהגים את הטיול. אני מבין שזה המצב, אני רק אומר שאני אחד מנסה להסביר שמבחינה רציונלית אין סיבה אמיתית לפחד דווקא בימים האלה, כי הם לא ימים מאוד מסוכנים, ואנחנו עושים בחיי היום-יום דברים יותר מסוכנים מאשר לספר לתאר. רגע, זה לא קצת חוסר אחריות מצדך לבוא ולומר דבר כזה? איך אתה יכול להבטיח לאנשים שלא ייפגעו שם? אני לא יכול להבטיח לאנשים שום דבר, אבל גם כשאת תצאי מהאולפן ותצאי חזרה הביתה שלך, אף אחד לא מבטיח לך שלא תיפגעי. ברור, הכל סטטיסטיקה, אבל סטטיסטית יש עכשיו יותר סיכון ביטחוני מאשר מה שהיה קודם לכן. אבל סטטיסטית יש יותר סיכון לפציעה ולהרג בתאונות דרכים או לנסיעה לחופשה בתאילנד. אני לא בטוחה. אז אני חושב שכן, כי רק תבדקי את הסטטיסטיקה של השבוע האחרון ותראי כמה נהרגו בתאונות דרכים וכמה נהרגו בפיגועים, ותראי שאני צודק בסטטיסטיקה. וזה עדיין, אתה יודע מה, גם אם אתה צודק, זה עדיין לא מוריד מהחרדות של אותם אנשים שמבטלים. אתה כועס על האנשים האלה? זאת אומרת, אתה כועס על תושבי האזור שמבטלים יותר מאשר על אחרים? אותם אתה פחות מבין? א', תושבי האזור שלנו, תושבי גוש עציון, קיימו את כל הטיולים. אז דווקא לזכות אנשי גוש עציון, נאמר שהם עמדו באתגר. לא, אתה יודע מה היא מתכוונת. הציבור אידיאולוגי שאמור לא לבטל טיול בגוש עציון, מה, אתה יודע, זה קצת מאכזב, לא? זה מאכזב, ואני חושב שיש פה מקום לשיפור בתחום הזה, ואני חושב שההנהגה צריכה יותר לגלות חוסן ובאמת לשדר לאנשים עוצמה פנימית שתחלחל, אבל לגבי הסיפור של הפחד, תראי, המקום הכי מסוכן ב-70 שנה האחרונות בעולם ליהודים זה מדינת ישראל. זה המקום הכי מסוכן ליהודים, וזה הכי מפחיד ליהודים, כי זה הכי מסוכן. אז מה, לא נחיה פה? אז התשובה היא שכן נחיה פה, ונעשה דברים שהם סבירים מבחינת הסיכון. ירון רוזנטל. ואני חושב שהטרור הזה, זה טרור מבחינה צבאית, הוא מאוד מאוד מינורי. זאת אומרת, זה סכינים של ילדים.
מה זה מינורי? אנשים נהרגים, נפצעים. איך אתה יכול להגדיר את זה כמינורי? זה נכון, אבל לעומת תקופות שהתפוצצו פה אוטובוסים, זה מינורי. אתה יודע שסטטיסטית אפשר לטבוע בבריכה שהממוצע המים הוא 40 סנטימטר. אתה יודע, הסטטיסטיקה... ואנשים הולכים לים והולכים לבריכה למרות שטובים. רצח הוא רצח הוא רצח. זה לא משנה אם בתקופה מסוימת יש פחות או יותר. זה עדיין מסוכן וזה עדיין כואב באותה מידה. זה נכון, אני חושב שהמטרה של טרוריסטים זה להפחיד אותנו, והדרך שלנו לדעתי לנטרל את הטרור הזה מעבר לדרכים הצבאיות, שכמובן אנחנו סומכים על כוחות הביטחון שעושים את המקסימום, זה לא לפחד, וכן, ומסוכן להיות יהודי בעולם, ומסוכן להיות יהודי בארץ ישראל, אבל אם אנחנו מאמינים שפה מקומנו, אז אנחנו עושים את זה גם, למרות שזה לא הכי בטוח בעולם ויותר בטוח בלום. מעיינות יש בגוש עציון, נכון? יש מים בנחלים, במעיינות? מעיינות יש... וצימרים חדשים שחנכנו השנה, ואנחנו היום בבית ספר שדה הגדול ביותר בארץ מבחינת, מבחינת חדרי הערכה, מבחינת מספר מדריכים, ויש המון המון מטיילים, ואנחנו, ואני בטוח שעם ישראל יחזור ובגדול גם לגוש עציון וגם לירושלים. ירון רוזנטל. ואנחנו כאן בשביל כולם. תודה, תודה ירון. מנהל בית הספר שדה כפר עציון, תודה. פרסומת.